בסרטון היום נעמיד למבחן 3 קיטים מיוחדים של חברת ונליסה. היי, ברוכים הבאים לסטודיו צ'רי. אני סימונה צ'רי ובסרטון היום אנחנו הולכים לבדוק 3 קיטים חדשים שחברת ונליסה הוציאו. ואנחנו בווייב פסטיב במיוחד לכבוד החורף. אני ואתם הולכים לראות ביחד מה אפשר לעשות איתן וליצור עיצוב שמשלב בין כל הערכות. תישארו עד הסוף כי אני אראה לכם סוואצ'ים של כל הצבעים האלה על טיפסים. ונליסה היו סופר נחמדים ושלחו לי את המוצרים האלה כדי שאני אבדוק אותם ואתן את חוות דעתי האישית. ואני רוצה להגיד להם תודה רבה על זה. אני אשאיר לכם את כל הלינקים למוצרים פה למטה ובואו נצלול ישר למה שיש לנו בחבילה. אז הקיט הראשון נקרא גלייז ג'ל. השני זה סדרת הסיקוונס. והשלישי זה ג'ל טרמי שבעצם מחליף צבע בחום וקור. בואו נתחיל עם העיצוב שלנו. אני פשוט הולכת לזרום עם זה. על הציפורן הראשונה אני רוצה ליצור סוג של אומברה, והצבעים שאני הולכת להשתמש בהם הם מסדרת הגלייז, מספרים L26 ו-31. בגלל שהצבעים האלה מגיעים בצנצנת, אני אשתמש במכחול חיצוני שיש לי. הערכות האלה לא מגיעות עם מכחול, אז כשאתם רוכשים אותם, שימו לב שיש לכם אחד. בואו נראה איך הצבעים האלה מתערבבים ביחד. יש מעבר חלק בין הצבעים. אלה צבעים חצי שקופים, ואתם יכולים לראות סוג של כתם כזה במרכז הציפורן. אני פשוט יודעת שתשאלו אותי. זה בלוטק, זה דבק שמחזיק את הטיפס על הסטנד. בסוף אני אציג את הציפורניים בלי הדבק הזה. אוקיי, לציפורן הזאת אני הולכת לעשות רקע של ג'ל סיקוונס מספר P32. ואני אעשה משהו מיוחד שאני ממש מקווה שיצליח, אבל קודם, הנצנצים. אני כל כך אוהבת נצנצים. אני באמת חושבת שהעולם מתחלק לשני סוגים של אנשים. אלה שלא אוהבים נצנצים, ואלה שדוחפים נצנצים לכל מקום. טוב, אז למשהו המיוחד, אני הולכת לנסות את תבניות הסיליקון האלה בפעם הראשונה. זה פשוט נראה לי מתבקש לעשות דובי גומי בעזרת צבעי הגלייז. איזה דובי לעשות? את זה או את זה? או את זה? או את זה? אולי אני פשוט אעשה אנדנדינו. אני לא יודעת אם זה יצליח, אני ממש מקווה שכן. אני אשתמש בצבע הצהוב הזה מספר L21. ואני פשוט ממלאה את התבנית שלי עם הג'ל ומייבשת. טוב, בואו ננסה להוציא את הדובי מהתבנית ונחזיק אצבעות כולם ביחד. אני מרגישה כמו בתחוריות אפייה האלה שמנסים להוציא שוקולד מתבנית בלי שהוא יישבר. יש לנו דובי, והוא כל כך חמוד. טוב, אני חייבת לנסות לעשות עוד דובי בצבע אחר. הפעם אני אשתמש בצבע הזה, L24. די, אני פשוט לא יכולה עם כמה שזה חמוד. טוב, אני יותר אהבתי את הדובי האדום מאשר הצהוב, אז אני פשוט הולכת להשתמש בו ואשים אותו על הציפורן. זה כל כך יפה ומיוחד לדעתי, אני חייבת לעשות את זה לעצמי על הציפורניים. על הציפורן הבאה, אני פשוט אמרח את הג'ל הטרמי מספר W08. אפשר לקשט גם מעל הג'ל הטרמי, אבל אני חושבת שהוא מספיק מיוחד בפני עצמו, אז אנחנו פשוט נמרח את זה. אני מורחת 2 שכבות נדיבות ומייבשת. מה שמגניב בג'ל הטרמי זה שהרבה פעמים נוצר סוג של אומברה, לדוגמה שהיד של הלקוחה חמה ובחוץ קר, זה פשוט יוצא יפה. אין לי מים קרים, זה פשוט מים מהברז, אבל אפשר לראות שהקצה נעשה קצת יותר כהה.
בכל מקרה שמתי מים במקפיא, ובסוף כשאני אראה לכם את כל הצבעים נוכל לראות אותם מתחלפים במים הקפואים. על הציפורן הזאת אני אעשה שילוב בין הג'ל החצי שקוף לבין הנצנצים. אז בתור בסיס אני מורחת ג'ל גלייז מספר L23, ומעליו אני אשים את הנצנצים האלה, מספר P25. אני כבר יכולה לדמיין את זה על לקוחה עם ציפורניים ארוכות. זה בטוח יראה מושלם. בגלל שאלה נצנצים פלייקים, אז אני אמרח 2 שכבות של טופ, כדי שלא יהיו חתיכות בולטות מהציפורן. טוב, השתמשתי בעיקר בצבעים סגולים וורודים. מפתיעה. אז הפעם אני אקח צבע אחר. אני אשתמש בכחול הזה מסדרת הגלייז מספר L28, ואני אשלב אותו עם הפרפרים ההולוגרפיים האלה כדי ליצור אפקט של אקווריום. וואו, הצבעים האלה כל כך ג'וסים, אני פשוט לא יכולה עם זה. גם פה אני מורחת 2 שכבות של טופ כדי שלא יהיו חתיכות שבולטות מהציפורן. טוב, אז בואו נראה איך הכל נראה ביחד. ממש אהבתי את העיצוב הזה, הוא סופר ססגוני ויפה. ואני חושבת שמה שבאמת מיוחד בו זה שגם אם אתם לא יודעים לצייר, אתם יכולים ליצור בעזרת הצבעים האלה משהו מגניב ללקוחות שלכם. אני מתה להתחיל לעבוד עם הערכות האלה, אז שוב, תודה רבה לבנליסה ששלחו לי אותן. צירפתי פה למטה לינק לקיטים שהשתמשתי בהם ולינק לחנות שלהם, אז לכו לבקר אותם. אם אהבתם את הסרטון, תפרגנו בלייק ואל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס עוד סרטונים על קישוטים מיוחדים ועיצובים מחוץ לקופסה. וכמובן, כמו שהבטחתי, כל הסוואצ'ים ממש עכשיו. אז נתראה בסרטון הבא.